ציפי, מדוע שונאים אותנו בעולם? אולי כי אנחנו נוטים להתבלט? לא, אני... באיזה צורה חיצונית, אולי בלבוש מיוחד מושך תשומת לב? אנחנו הפסקנו להתבלט. אולי אנחנו מנסים למשוך תשומת לב עם צבעים זוהרים? לא. צריך לעשות סקס עם, רק אבל עם אנשים שהם במילואים. אם אנשים הם לא במילואים, אז זה בזבוז. אני מרגישה שכאילו אני עוזרת למאבק הלאומי. אין ויכוח, אני רק מעכל את הדברים. כן, אז כאילו, פשוט חשוב לא לעשות סקס עם אנשים שלא במילואים. לא, ודאי, אבל אתה בודקת צו מילואים או ש... כן. זה רק לפי המדים, כי עשויים להתחזות כמובן. יו, לא חשבתי על זה. כבר עזרנו. לא, תנצחו אותי, לא תנצחו אותנו כל כך מהר. כן, יורם גאון, תאכל אבק. זה הביצוע המקורי. תודה רבה, גבירתי. בחזר עליכם שם באולפן, תודה רבה. מתי אמרת שזה יהיה? הנה, זה ממש עכשיו שודר ועוברים לאולפן. אני רוצה, אני לא אהיה בבית. הנה, עכשיו תרוצי מהר, תגיעי. הנה, זה עכשיו בלייב.